משפחת ולפיש מכניסה ספר תורה לכבוד יום הולדתה ה-80 של סבתא ציפורה, לעילוי נשמות ההורים בתיה ועזריאל פוקס, ולעילוי נשמות הדודים חייתה ומוישה זיגמן. שורשי משפחותינו נטועים לשלוש עיירות בפולין שהיו סמוכות לגבול הרוסי, וזוהי תמונת הבר מצווה של סבא עזריאל. רואים כאן את אביו יצחק, אמא שלו אסתר פרל נפטרה בילדותו. רואים גם את שתי אחיותיו הגדולות, ברכה וגיסלי. האוקראינים רצחו אותן ואת 7 ילדיהם ובעליהם ב-1942. האח ישראל סרולק עלה לישראל והקים כאן משפחה. משפחתו הראשונה נרצחה בקוריץ, אשתו חסיה ושני ילדיהם, שלום ואסתר פרל. בשנת 1939, כשפרצה המלחמה, רבים מן היהודים ברחו מזרחה, לרוסיה, למרחבים הקפואים. ביניהם היו גם שתי אחיות, בתיה וחייתה. שם הן הכירו את אבירי הלב שלהן, עזריאל ומוישה. דודה חייתה סיפרה, עזריאל היה חבר שלי, אבל אני דאגתי שאחותי הקטנה תתחתן עם עזריאל, כדי שהיא לא תישאר לבד. סבתא בתיה ממש לא אהבה את הסיפור הזה, והיא הייתה אומרת, אני הייתי יותר יפה. ב-1945 שני הזוגות נישאו. עזריאל ובתיה היו הראשונים. 10 חודשים אחר כך נולדה להם ילדה קטנטנה, פייגלה. זה היה בינואר 1946, בשיא הקור הרוסי. היא הייתה תינוקת כל כך קטנה, אבל כל כך יפה, שפעם אחת סבא עזריאל החזיק אותה מחורבלת בסמיכה, והצליח בטעות להשמיט אותה תוך כדי צעידה בשלג. אחרי ההלם הקצרצר, הם המשיכו לגדל אותה באהבה. באותו אביב נולד ילד למוישה וחייתה, ישראל. מאז ועד יומם האחרון, שתי המשפחות חיו, חוו וצעדו יחד, והילדים אחריהם. הם עברו את מחנות העקורים, וכשמדינת ישראל הוקמה ב-1948, סבא עזריאל היה הרוח החיה שהובילה את כולם לעלות ארצה. וכאן, בארץ חמדת אבות, פייגלה הקטנה הפכה להיות ציפורה. הסיפור שלנו במדינת ישראל התחיל בצריף משותף במעברת קריית מוצקין. אחר כך עברו המשפחות לקריית שמואל, לשכונת 104, שביל תרי"ג 1. ההורים שלי גרו בקומה השנייה, והדודים בקומה הראשונה. ואז אני באתי לעולם, אח קטן וציפורה. שנות ילדות המתוקות מיין, בליבי עמוק אתכם טמנתי, כשאני בכם נזכר, נעשה לי רבמה, אוי כמה מהר אני זקנתי. שתי המשפחות, זיגמן ופוקס, התנהלו כמעין קומונה קטנה. היה לנו גם לול קטן. שתי האחיות, חייתה ובשה, נולדו בשכונה בשם די צווי שווסטרס. בשה, סבתא בתיה הייתה טובת לב, צנועה, שקטה. היו אומרים, ויאטוי בלה, כמו יונה. חייתה הייתה ג'ינג'ית, סוערת, דעתנית, וגם מעורבת מאוד בין הבריות. כאשר הבעלים היו בעבודה, שתי האחיות היו תופעות ביחד, מבשלות לחוד, אבל המתכונים היו דומים. לפעמים הן היו יוצאות מן השגרה ונוסעות לחיפה, להדר, לעשות ווינדו שופינג, ולפעמים הן גם הגיעו לשוק תלפיות. הילדים, ציפורה וישראל, עמדו באותה כיתה. היא הייתה שקדנית והוא היה מחפף. ובשבת אחר הצהריים היו מתקבלות ההחלטות החשובות באמת. איך ואיפה יעשו את חגיגות הבר מצווה שלנו, איפה תלמד ציפורה, איפה ילמד ישראל, ועוד ועוד ועוד. וכאשר אנחנו הילדים קצת גדלנו, החליטו שתי המשפחות להתרחב. הפכנו להיות משפחות אומנה, וגם כאן הייתה סימטריה. אנחנו קיבלנו את דליה, והדודים מהקומה הראשונה קיבלו את דוד. ציפורה, יפה, שקטה, היא הייתה בחורה פופולרית בסמינר לגננות,
והיו לה גם מחזרים. היה גם את צבי אדלשטיין, שראה בציפורה את ביתו האהובה. לא היו לו ילדים. הוא הבטיח כי ביום חתונתה הוא יסיע אותה לעולם בסימקה 1000 שהייתה לו. בין לבין פרצה לה מלחמת 6 הימים. אחרי 6 ימים של חיים סביב מקלט מאולתר, יצאו כולם בחיוכים גדולים. ואז הגיע ט"ו באב תשכ"ז, אולם וינזור בחיפה. הרב הכרמי קידש, שלמה הנחה, והחגיגה הייתה גדולה, מרגשת ושמחה. לאחר מכן הגיעה השמחה הגדולה מכל. רונן נולד, נכד בכור. עם השנים משפחת ולפיש התרחבה. אסף ואסתי הצטרפו. מלכה ואיציק התחתנו והביאו לעולם את אודי ונוגה. לעתים נדירות שתי המשפחות מתרי"ג אחד יצאו גם קצת מן השגרה. הם נסעו ברכבת לירושלים ושם הם פגשו את ישראל שלקח אותם לטיול בכותל. עד סוף ימיהם הם היו מדברים על הטיול הזה. סבא עזריאל היה נוסע בכל יום רביעי לבקר את ציפורה והנכדים בחיפה. אלינו במוצקין הוא היה מגיע באופניים, בלי להודיע. ואם לא היינו בבית, הוא היה משאיר סימן מחוץ לדלת. באחד הימים הפתעתי אותו. קניתי טייפ והקלטתי אותו. בצורכי ציבור באמונה, הקדוש ברוך הוא ישלם שכרם ויסיר מהם כל מחלה וירפאם לכל גופם וישלח לכל עוונם וישלח ברכה והצלחה בכל מעשיהם ומכל שרועותיהם ונאמר אמן. תודה רבה לסבא. תודה רבה. וזו התמונה המשפחתית האחרונה. סבא עזריאל נפטר בראש חודש אלול תש"מ. הקומונה נשברה, אבל היו גם רגעים מיוחדים. Ja, mit großer Hina kann man machen. mit weißer Hina. ואז הנה של גיפור. זה חליפתי, זה תמורתי, זה כפרתי, והתרנגול ילך למיטה, ואני אלך וכנס לחיים טובים ארוכים ולשלום. זה חליפתי, זה תמורתי, זה כפרתי, זה התרנגול ילך למיטה, ואני אלך וכנס לחיים טובים ארוכים ולשלום. זה חליפתי, זה תמורתי, זה כפרתי, זה התרנגול ילך למיטה, ואני אלך וכנס לחיים טובים ארוכים ולשלום. האחרונה להיפרד הייתה דודה חייטה. היא הלכה מאיתנו בגיל 101. אבא שלי תמיד אמר שהיא תמיד הייתה הכי חולנית במשפחה. אבל יכול להיות שברכתו של הרבי מלובביץ' שנכתבה בשנת תשי"ט הגנה עליה שנים רבות כל כך.